היום אני מנסה לעשות משהו חדש לפחות בשבילי, זה לצלם עם מצלמת פילם. כמה תמונות סטילס בפארק. זנית 3M 1965. אני שם 90 ISO על 125. אני חושב ששאטר אפשר לסגור על 250 לפחות, כי היום יש מלא שמש. צמצם על 5.6 אולי אני אסגור. אני משתמש אפליקציה בעצם שעוזרת לי להבין את המדידת אור, כי אי אפשר בעינית לראות את ה... לאן להזיז את השאטר. עדשה פה הליוס 44, אבל יש לי הרגשה שיש פה 70 לפחות. טוב, אז אחרי כמה שעות של צילום בפארק, איך אפשר לסכם את זה? כמובן שיש עדיין היום אנשים ויש עדיין שוק לפילם, איזשהו סטודיות מיוחדות או ארט גלריות שעדיין משתמשים ורואים בזה משהו יותר ייחודי. אבל לאנשים שאין להם גישה לפילם ולבורטוריות של פיתוח, כמובן עדיף ויותר קל לצלם עם DSLR. תודה שצפיתם ויום טוב לכם.